הקרבות, על אחת השאלות שצריכה יותר מכל דבר אחר, כשאנחנו הולכים להצביע ביום שלישי הקרוב, איך מבקשות המפלגות השונות לדאוג לעתיד ילדינו? כן, הדבר לכאורה הרטילאי הזה, אבל שכולם מדברים עליו, הרי זה הדבר הכי חשוב שיש. נגיד שלום לרב עידית לב, מרבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. בוקר טוב, ונגיד שלום לפרופסור לאה אחדות, ראש המחלקה לכלכלה וניהול במרכז האקדמי רופין. בוקר טוב. ועמיתת מחקר במכון ון ליר, ושלום לברכי. שלום, בוקר טוב. אמא לשתי בנות בתיכון, נכון? כן, אני עם חד הורית עם שתי בנות. טוב, הרב לב, בוא נתחיל איתך. הפוליטיקאים מרבים לדבר על דור העתיד, על הילדים, וכמה שהם מחויבים אליהם. איך המצעים של המפלגות השונות מתייחסים, אם בכלל, לילדים, ומה הם מציעים לילדים מבחינת שוויון הזדמנויות? התחלה ראויה בחיים. מעט מאוד. אנחנו הסתכלנו על כל מיני, היבטים בתוך המצעים. אני אתחיל מזה שיש לפחות שתי מפלגות שלא נמצא המצע שלהם. אחת, אנחנו, אני חושבת, יודעים, דיברת על זה רבות, כי הם גם לא ענו לשאלות שלך. מפלגת השלטון הליכוד, שעד לרגע זה, יומיים לפני הבחירות, לא פרסמה מצע בשום נושא. והשנייה זאת שס. שס ענתה לשאלות שאתם שאלתם, אבל כשאת מחפשת ברשת מצע מסודר, אין כזה דבר. אוקיי. אז מהבחינה הזאת, וזה קצת מעציב, כי באמת, מי שמדבר על השקופים, ראוי היה שיהיה לו מצא משהו מסודר. בואי לרגע נתמקד בנקודה הזאת. למה זה כל כך חשוב מצא? אני שומעת פה הרבה פעמים טענות, מה זה משנה, העיקר זה הביצועים, מפלגת שלטון נמדדת במה שעשתה בעבר, הם יכולים להבטיח לנו במצאים מה שהם רוצים, ואחרי זה הם לא יישמו את זה. למה כל כך חשוב העניין הזה של מצא מפורט? בחירות זה הבטחה לעתיד, זה לא על מה היה, זה על מה אני אומר שאני אעשה. עכשיו, אם אין לי מצע מפורט, אני לא יודעת אפילו מה הבן אדם מבטיח ולאיזה כיוון הוא ילך. מצע נותן לי איזשהו כיוון. אני לפחות, גם שאני מצביעה, אני נוהגת לקרוא מצעים לעומק ולנסות להבין לאן רוצים לקחת אותנו. אם אין לי מצע, אז אני לא יכולה להבין לאיזה הבטחה נותנים לי. אז בוא נתחיל באמת להיכנס למפלגות השונות. הבית היהודי, אוקיי? איך היא מתייחסת לעניין הזה של הטיפול בדור העתיד בילדים? הבית היהודי יש להם סקשן כזה שמדברים על, נותנים ככה את ה, כשמדברים על פערי הזדמנויות, הם נותנים איזשהו סקירה כללית על מה זה, נקרא לזה, מה זה פער הזדמנויות ואיך ראוי ומה ראוי היה ושראוי היה לצמצם אותו. אבל כשאת מחפשת בתוך המצע שלהם ברשת הבטחות קונקרטיות, אני אמרתי, לקחתי את, למשל, בדוח ועדת אלאלוף, דיברו על, יום לימודים ארוך ככלי חשוב לסיוע לאנשים שחיים בעוני, למשפחות שחיות בעוני. אין לזה זכר, אין זכר בכלל לשום, שום הצעה קונקרטית לא מופיעה שמה בסופו של דבר. כלומר, מילים יפות, הנה אני יכולה לקרוא חלק מהם, הפערים החברתיים הם אחת העוולות הגדולות בישראל. הנה נתון מזעזע, ישנו מתאם כמעט מוחלט בין הרקע הכלכלי של הילד לבין תוצאות המבחן הפסיכומטרי שלו. המשמעות היא שילד שנולד במשפחה ענייה, סיכוייו להצליח בחיים נמוכים לאין ערוך מילד במשפחה עשירה. זה התיאור, את אומרת, אין צעדים קונקרטיים, איך פותרים את זה? לא. Okay. לא כלום, וגם לא דברים, לא חיפשתי מה הם מציעים ולא שלחתי וחיפשתי דברים שאני הייתי מצפה שיהיו. ישראל ביתנו? ישראל ביתנו, כן, יש להם מצע. בואי אני אקל עלייך. בישראל ביתנו יש כמה הבטחות ספציפיות. הם מבטיחים בתחום משפחות החד-הוריות לפעול ליצירת תנאים מועדפים לשילוב אימהות חד-הוריות בשוק התעסוקה. נושא הדיור הציבורי נמצא אצלם חזק על סדר היום בגלל חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס, וככלל נראה שאביגדור ליברמן, לצד דברי הגזענות שהוא מרבה להשמיע כנגד האזרחים הערבים במדינת ישראל, שחלק גדול מהם הם גם האזרחים העניים במדינת ישראל, נותן יד חופשית לחברת הכנסת אבוקסיס בתחום החברתי. זה נכון חלקית, מכיוון שבסופו של דבר כשאנחנו מסתכלים על הצבעות, אז גם חברת הכנסת לוי אבקסיס הייתה צריכה לעמוד בתנאים של הקואליציה. זה לא כל דבר שהיא רצתה להצביע, ראינו שאני מניחה שחלק מההצבעות לא היו מה שהיא רצתה להצביע. אוקיי, בוא נלך על המחנה הציוני. שמענו את יצחק הרצוג מגדיר את עצמו כסוציאל דמוקרט ברעיונות האחרונים. אז יש להם,
יש להם באמת התייחסות, וגם למשל, נגיד, למה שאני חיפשתי ביום לימודים ארוך, אז יש להם גיבוש תוכנית ממשלתית למסגרות לימוד עד 4, במינון ממשלתי מלא למשפחות מהעשירונים 1 עד 4, וסבסוד ממשלתי לשאר העשירונים, והם גם מדברים על, הם גם הכניסו, דבר נוסף שאני ככה הלכתי ובדקתי, זה את ההזנה. אם הם מכניסים הזנה פנימה או לא. והם כן, שמבחינה הזאת זה כן נותן איזשהו כיוון יותר... שיותר חושב על עתיד ילדינו. מה לגבי יש עתיד? שזה באמת מפלגה שגם מתהדרת בהישגים כלכליים חברתיים, וגם הייתה אחראית על משרד החינוך, המשרד הכי משמעותי אולי מבחינת ילדים, רווחה, בריאות ואוצר. יש עתיד, הם מדברים על בתי ספר ששעות הצהריים. הם מדברים על רצף חינוכי לאורך כל לאורך יום החינוך כולו, ושוב, אבל אז את רואה את ההפרטה. מה נכניס ליום לימודים ארוך? נכניס לתוכנית קרב, נכניס תוכניות פרח, נכניס תנועות נוער. אז יש ככה, מצד אחד יש איזשהו סוג של תקווה שהנה אנחנו מדינה ואנחנו לוקחים אחריות, ומצד שני בסופו של דבר אני בספק עם מה שיקרה, זה באמת ה... המדינה שלוקחת אחריות. אוקיי, ברכי, בואי, את שומעת את כל הדברים האלה שאנחנו מצטטות כאן מתוך המצעים. מה זה אומר מבחינת החיים עצמם, מבחינתך, אם נצטט את ראש הממשלה בציטוט המפורסם שלו, מה זה אומר מבחינתך העתיד של הבנות? קודם כל, אני לא מאמינה למה שהם אומרים, ותמיד זה ידוע שלפני הבחירות כולם עם מלא הבטחות. לאור הניסיון שלנו, לאורך כל השנים, אף אחד לא נגע, לא בעוני, לא בחינוך, לא בשום דבר. כל אני רוצה להציג את עצמי, אני פשוט, אני, שמי ברכי, אני אם חד הורית פעילה, מה 10 שנים בפרויקט שותפות חיפה להתרת שרשת העוני, של האוניברסיטה ושירותי הרווחה, יחד עם לקוחות הרווחה, וכל השנים האלה אנחנו נלחמים בכל מיני פאנלים כדי לתת מודעות לבעיית העוני. העוני היא מאוד מורחב, זה נגע שזה פוגע בקרוב. משפחה, גם זוגות נשואים, נכים, וחד-חד הוריות, וכל המשפחות זה פוגע. אני נתקלתי בבעיה מאוד קשה, שאחת הבנות שלי לקחה מגמת מחשבים בכיתה י' ולא היה לה מחשב נייד. מה לעשות? קודם כל לא הייתי מוכנה, מבחינה כלכלית וזה, ולא הייתי מוכנה, היא הייתה צריכה לפרוש, כי היא לא יכולה להתניתן פעם. כלומר, הילדה התקבלה למגמת... מגמת מחשבים, שזו מגמה מאוד מבוקשת. היא התקבלה, וזה גם מגמה שמבטיחה לעתיד כלכלי, כלומר, זו מגמה שמבטיחה לפרנסה מיטבית בעתיד. המטרה שלה זה לא להיות בעוני, להצליח מבחינת לימודים והשכלה גבוהה, ויש לה פוטנציאל, והיא מאוד מאוד מעולה למטרה מסוימת. אני לא רוצה להיות במקום הזה. אני רוצה להצליח ולצאת מהמעגל הזה עוני. אני רוצה לחיות ברווחה ולא בלחץ, ולא שכל הזמן ביטוח לאומי רודף אחריי. ולא יכולת לקנות לה את המחשב הנייד? לא יכלתי לקנות, קודם כל לא ידעתי, זאת אומרת, גם אם רציתי לקנות, לא היה לי את האפשרויות. אני חד הורית, אני חיה עם כתבה מאוד של 4,200, וזה כולל משכנתה, הוצאות, חינוך וזה, ויש אגרות חינוך, ויש הוצאות בית ספר, וביגוד, הנהלב, חשמל, מים, זה בא חשבון משהו. עכשיו, ניסיתי דרך הרווחה, והם באמת ניסו לעזור לי. אבל עד שהם הצליחו להבין עם מחשב, היא כבר פרשה, כי היא לא עמדה בלחץ הזה מבחינת המבחנים, מבחינת הפיגור. כי אין מחשב נייד שאת יושבת בבית ספר ולומדת יחד עם כל החברים שלך, עם כל הכיתה, ועוקבת אחרי החומר הנלמד. אז היא פרשה ועזבה, לקחה מגמה אחרת. אבל זה באיזשהו מקום מגיע שאתה... קשה, הילד זה שצריך לשלם ולספוג את המחיר הכבד הזה. ואחר כך, תשמעי, זה לא כל כך קל. זה מאוד חורה לי עד היום. כי היא יכלה, באמת, אם היה לי את המחשב ליד, אני חושבת שהיא הייתה, יש את הפוטנציאל, יש את הרמה גבוהה, היא יכלה להצליח במגמה הזאת. כנראה למישהו שם מאוד נוח לה, שהעניים נשארו וידרכו במקום. למה את אומרת את המשפט הזה? למה? אני רואה מישהו שקם ומרים כפפה ועושה איזה שינוי דרסטי. כמה שנים מדברים על העוני? מעל 10 שנים. אני לא רואה מישהו שקם. אם זה קצבאות בביטוח לאומי, אם זה במערכת החינוך, בכל מקום. רודפים את העוני ונגע. זה פשוט מחלה כמו סרטן. אני מצטער, זה מה שאני חווה וזה מה שאני אומרת.
אני כן נלחמת, ואני מכירה המון נשים כמוני, שנלחמות למען הילדים שהם יצליחו, בכל מחיר יצליחו, ויש נשים מסכנות שהתעייפו, והמערכת התקישה אותם. מרוב הטרטורים, ומרוב החוסר הזה, החתך שיש לה, הם התעייפו. אין מישהו שיבוא ויגבה, ויגיד, כן, צריך לקדם את המשפחות, כן? אוקיי, בואי תישארי איתנו ברכי. תישארי איתנו. תישארי איתנו, אני רוצה ברשותך לפנות גם לפרופסור לאחדות. בואי נדבר קצת על הנתונים, פרופסור אחדות. עד כמה מדינת ישראל בחמש-שש שנים האחרונות משקיעה בצמצום פערים, כן? כדי להוציא ילדים ממצב של עוני, כדי לתת להם הזדמנות, אני לא אומרת הזדמנות שווה, הזדמנות טובה יותר. אם אני מסתכלת בעצם על, קודם כל, מה קרה בעשור האחרון, אז ברור מאוד שהמדיניות של צמצום מערכת הביטחון הסוציאלי למשפחות עם ילדים, בעיקר בשני תחומים מאוד מרכזיים, שזה מערכת הבטחת הכנסה לאוכלוסיות חלשות ומערכת קצבאות הילדים האוניברסלית, הצמצום הזה בעצם תקף עד היום. לא ראיתי באף אחד מהמצעים איזושהי הצעה לתפנית המדיניות שמלווה, ליפתה אותנו בשנים האחרונות, בשביל העתיד. אני מסתכלת אפילו על המדיניות שהייתה בשנתיים האחרונות אחרי ועדת טרכטנברג. אפשר לסמן שלושה אמצעי מדיניות. אחד, זה המשך הקיצוץ בקצבאות ילדים, בסדר גודל של 2.5 מיליארד שקל. שאם נסתכל על כל העשור האחרון, אנחנו קיצצנו את מערכת קצבאות הילדים בכ-7 מיליארד שקלים. לעומת זאת, יש את ההפעלה של מס הכנסה שלילי באופן אוניברסלי בכל רחבי הארץ, שזה נותן סובסידיה או מענק עבודה למשפחות עם שכר יחסית נמוך. ויש לנו את הטבות המס, נקודות זיכוי שניתנו למשפחות עם ילדים, שבעצם מי שנהנה מנקודות הזיכוי בעשירונים בעיקר החמישי ומעלה ובעיקר שני העליונים. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על ההיקף הכספי שהוקדש למשפחות עם ילדים וניקח את מס הכנסה שלילי ונקודות הזיכוי, אז בעצם הם מומנו כמעט במלואם מקיצוץ בקצבאות ילדים, כך שהתוספת ילדים במשפחות עם ילדים יפסית, אבל עוד יותר מזה, כאשר את מסתכלת מי הפסיד מקצבות ילדים ומי נהנה, נניח, ממס הכנסה שלילי ובעיקר מנקודות הזיכוי, אנחנו רואים בעצם ששני העשירונים הראשונים יצאו מופסדים, למשל משפחה בעשירון התחתון של משפחה עם ילדים הפסידה בממוצע שקל, 125 שקלים בחודש. האם בעצם מה שאת אומרת שהתמיכה במשפחות עם ילדים במצב של עוני רק הולכת ויורדת? כן, שאת מסכמת... זה בעצם השורה התחתונה של מה שאת אומרת מבחינה כספית. נכון, שאת מסכמת את אמצעי המדיניות, אז גם באים ואומרים בואו נרחיב את מס הכנסה שלילי. עדיין זה לא פיצה בכלל משפחות עניות על האובדן של קצבאות ילדים. אם כי הצעד הזה הוא צעד ראוי, אבל הוא צריך להיות במינון הנכון. את רואה על זה פיצוי? בתוך מערכת הביטחון הסוציאלי. זהו, את רואה על זה פיצוי נניח במערכת החינוך, בצורה נניח של תקצוב דיפרנציאלי, תקצוב יתר? אני חושבת שהאמצעים האלה הם לא באים אחד על החשבון על השני. לא, אבל אני שואלת אם את רואה, כן? בצעדים שהממשלה נוקטת בשנים האחרונות, האם את רואה מקומות שבהם הממשלה מנסה לעשות צעדים אחרים, כן? לכאורה במקום אלה שקוצצו. אני חושבת שמה שאנחנו הסתכלנו, ראינו בתחום של ביטחון תזונתי, שהוא יחסית מקומי, בתקצוב הדיפרנציאלי במערכת החינוך, אני חושבת שהיו דיבורים על הקצאת משאבים הרבה יותר עדיפה למקומות חלשים, אם כי אני לא חושבת ששר החינוך יתקדם בכיוון הזה. זה לא קרה. אני מסתכלת על מערכת הביטחון הסוציאלית שלנו, שזה המכשיר המרכזי שבו המדינה צריכה לטפל באוכלוסייה ענייה, ואף מפלגה בעצם לא מציינת את המושג הזה ביטחון סוציאלי, אף מפלגה
לא מציימת את המילה קצבה. זה נהפך למשהו מאוד שלילי. לכן אני חושבת שלא נוכל לצמצם את העוני בקרב משפחות עם ילדים. אם אנחנו לא נעשה איזושהי תפנית במערך הזה של הסיוע למשפחות, ולא רק עובדות, אלא גם למשפחות שמסיבות כלשהן אינן יכולות לעבוד, ואפילו נראה את הדוגמה הקלאסית הזאת של ועדת הללות, שבעצם כל הגורמים שהיו שותפים לה, למעט הביטוח הלאומי לדעתי, אני לא הייתי חברה בוועדה הזאת, הלכו לכיוון של אם אנחנו רוצים לעזור למשפחות עובדות, אז רק מס הכנסה שלילי, לא מוכנים למשל להגדיל גמלה להבטחת הכנסה, אם ניקח אנשים הורים שהם בלתי ניתנים להשמה לעבודה, יש להם חסמים של בריאות ואחרים, אין שום מערכת שיכולה לטפל בהם, אבל אין שום רצון בתוך המערכת הפוליטית לטפל בהם. אני חושבת שהאמירות הכלליות שיש במצעים לא מאפשרות לבוחר לראות האם בעצם בעוד 4 שנים אנחנו נוכל לשפוט את הפוליטיקאים, לראות באמת עשית א' או עשית ב' כפי שהבטחת, כי האמירה היא מאוד מאוד כללית. אוקיי, ברכי, אני רק רוצה להגיד לך שתוך כדי שיחה אנחנו מקבלים באופן טבעי טלפונים של אנשים שרוצים לסייע לבת שלך. אין בעיה. אני רק רוצה לציין שאנחנו היינו בוועדת אלאלוף, והייתה שם הסכמה שכן יפרשו 7 מיליון שקלים, ועדיין לא, שהממשלה נפלה, וזה נשאר תקוע. היינו גם בכנסת בשביל המודעות העוני, וגם בוועדת אלאלוף. חבל שזה לא יצא לפועל. את מאמינה למישהו מהמפלגות שמשהו ישתנה? אנחנו, את יודעת, אנחנו מתייחסים בהמון פומפוזיות ל-17 במרץ, בחירות. אני לא מאמינה, ואין אף אחד שיכול לשכנע אותי, שהוא באמת, באמת בא לפוליטיקה כדי לעשות שינוי חברתי, למען העוני, למען הדיור, למען הנכים, למען כל אלה שסובלים בגלל ממשלות. למה העמדה כל כך מאוכזבת וכל כך פסימית שלך? למה את לא מאמינה בעצם לאף אחד? למה? המציאות מכתיבה אחרת. הם נתנו להם את זה בפרצוף. הם גם משנה לשנה יותר עוני. יותר ויותר, משנה לשנה יש יותר עניים. יש יותר בעיות כלכליות למשפחות זוגות וחדוריות, לכל המגזרים. זה פשוט כולם סובלים. כולם יוצאים למחאות, אין דיור, אין מספיק משכורות, ובכלל, הכל רקוב. מי יכול להפתיע? שהוא באמת יבוא ויהפוך את הקערה על פייה ויעשה שינוי. אוקיי, הרב עינית לב, אני רוצה לסיים במשפט איתך, גם מניסיון שלך ומעקב אחרי התנהלות הכנסת הקודמת, כמה ממה שקורה וכתוב במצעים בסופו של דבר מיושם? את יודעת, לא התייחסנו למצעים של שתי מפלגות, גם הרשימה המשותפת וגם מרץ, שיש להם הצעות רחבות יחסית לטיפול בעניין הזה, אבל אלה דווקא שתי מפלגות שהסיכוי שישבו בקואליציה הוא יחסית קטן. אני חושבת שהרוח שנמצאת במצעים עוברת. אני רוצה לתקן, במצע של מרץ יש התייחסות להעלאת קצבאות ילדים וקצבאות הבטחת הכנסה וכו'. אבל אני רוצה להוסיף למה שאמרה פרופסור לאחדות, שגם ביש עתיד וגם במחנה הציוני יש התקפה על ביטוח לאומי. ובמקום שמתקיפים את ביטוח לאומי, שהוא הכלי, הוא לא המהות, הוא הכלי שאמור לעשות את המערכת ביטחון הסוציאלי, אנחנו לא מגיעים למקומות טובים. אנחנו חייבים לבנות פה מדינה שמתייחסת אחרת למי שחי בעוני. אני מאוד מודה לשלושתכן. הרב עידית לב, רבנים למען זכויות אדם, הפרופסור לאחדות, ראש המחלקה לכלכלה וניהול במרכז האקדמי רופין, עמיתת מחקר במכון ון ליר, וברכי עם אם חד-הורית לשתי בנות בתיכון. וברכי, תישארי על הקו, המפיקות יקשרו אותך לפחות לכמה אנשים שרוצים לסייע לבנות. תודה רבה לך.